אבל יש מקום אחר והוא הרבה יותר יפה. האוויר נקי וזה ממש שווה זהב. אהה. אין פה להפסיק שום סיגריה במכולת. ואין גם אתה חצי לצבל לי. אגב, יש פינה למטה בדיקה באלף אחרות במחקות היא שם עכשיו. אהה. המצב קשה ויש לי שקרי הרבים. אבל יש מקום אחר, הוא הרבה יותר יפה, האוויר נקי, זה ממש שווה זהב.